ברוכים הבאים פה, מהמעליות של כיכר המושבה, קומה 12. אנחנו הולכים בתוך שטח משרדים ולא יודעים למה לצפות, עד שמגיעים לסטודיו של יין. ברוכים הבאים, אתם מוכנים לזה? בואו. כאן אנחנו בעצם עושים סדנאות של יינות מכל העולם, כולל יקבים ישראלים, מארחים יננים, יצרנים מהארץ, מהעולם, תואמים. היום אנחנו מארחים פה שף ועושים ארוחה שכל כולה בעצם חיבור, אותו חיבור מעניין בין יין ואוכל, עם הביס המנצח, עם לשתות את היין, להרגיש ולטעום. זה הערב שהולך להיות לנו כאן היום, אנחנו מארחים את יקב ברבדו, בכל פעם חוויה אחרת של יין. מוזמנים להצטרף.